ואנחנו כאן, סדרה של מפגשים בקונטנטונה, ואני נתנאל סמריק יחד עם אמנון ארגמן רוטשטיין. שלום לך אמנון. שלום נתנאל. ואנחנו כאן פותחים מניפה של הדברים שבוערים בלבך. דיברנו על נושא המיליטריזם, דיברנו על המקום האישי שממנו אתה מגיע, אל המקום הפילוסופי, ההגותי, הדאגה הכנה שלך לאופן שהמדינה הזאת מתפתחת לה, בגיל ההתבגרות, גיל 70, ועכשיו בוא נפתח את המניפה גם אל המקום התרבותי. מה בוער בך במקום הזה? תראה, שזה גם העיסוק שלי במה, מורה למשחק, מורה לתיאטרון. הרבה מאוד שנים. כן, הרבה מאוד שנים, וגם איש חינוך ופנימייה, כפר גלים, כפר נוער, איש שנתן את עצמו לנוער בסיכון כל השנים דרך תיאטרון. תראה, מראה של מדינה ונשמה של מדינה זה התרבות שלה. זה בראש וראשונה, הראי, כמו ששייקספיר אומר שהעיניים זה המראה, זה הנשמה של, של הגוף, של העיניים זה של הנשמה, אז תרבות זה העיניים של המדינה. כמו שאמר ראוי מחרמון, אני אומר בפרפרזה, עכשיו תראה, ככל שאתה יותר פתוח לביקורת, ככה אתה יותר חזק. כאשר אתה כמוץ וכפות על כל ביקורת הכי קטנה, ושתהיה מהקטנה עד הגדולה, אתה במצב של מגננה לא מפותחת. פה אתה נשמע בהקשר הזה כמו שרת התרבות מירי רגב, שדיברה על קפוצי התחת והתכוונה לאושיות התרבות. אוקיי, אבל היא דיברה בכיוונים אחרים. אני מדבר על זה, על הפתיחות לשמוע דברים אחרים בצד של הביקורת, שזה מה שנקרא תכליתה של האומנות. התכלית של האומנות זה לגרד את הבורגנות, זה לגרד את החיים האזרחיים. זה התפקיד, זה המהות. בגלל זה הם קצת שונים, ובגלל זה הם מוזרים, ובגלל זה הם אחרים, אבל תפקידם ענק בהיסטוריה. ואז אתה בא ואומר כמורה לתיאטרון, וכמי שמגדל דורות של שחקנים, גם בבתי הספר, מה שנקרא בזרע, המאוד בראשיתי של המשחק והבמה, והתסריט והבימוי, אתה בעצם אומר היום מה? אני אומר דבר כזה. תראי, אני מבין את הצורך של מירי רגב לשנות, ולהטמיע את התרבות המזרחית וכל מה שקשור. הדרך שלה בעייתית. ואיך אני קושר את זה להתחלת שיחתנו הבראשיתית בנושא של עבודה על עצמך? אני חושב שבלשון עדינה, כי כבוד השרה, מירי רגב לא עבדה על עצמה. היא נטועה ברגשות נקם על מה שעשו בשנות ה-50 וה-60 להוריה ולסביבה, אולי בקריית גת ובמקומות אחרים. כי אם היא הייתה עובדת על עצמה, כמו שאני טיפלתי בעצמי, ושרים גם בני אדם בראש ובראשונה ויכולים לטפל בעצמם, היא הייתה ניגשת לתפקיד הממלכתי הזה אחר, שהוא ממלכתי אחרת לגמרי. איך? היא הייתה מטמיעה בעדינות הרמונית, לא בהתנצחות שיוצרת אנטיגוניזם. והיא יצרה אנטיגוניזם אדיר בקרב האומנים והסופרים והמשוררים וגם הקהל הרחב, וגם הקהל הרחב יוצא עדות מרוקו ועיראק והמזרחים. כי הם אמרו, הדרך לא מקובלת עליהם. אולי המטרה נכונה, וכשאתה מפסיד את הדרך, אז היא מובילה במקום לכוונות טובות, היא מולה לגיהנום תרבותי. וזה, זה, עכשיו זה מבחוק הקולנוע, שהיא מקצצת 50 מיליון בגלל שלא הולכים על התזה שלה בכיוונים של איזה סרטים יהיו, הוא רוצה להיות קומיסר של, של התסריטאים ושל הבמאים ושל התכנים. אני אומר, היא הייתה יכולה להיות אדירה, אם היא הייתה מטפלת בעצמה כמו שאני טיפלתי ומבינה שכאן לא מתנגחים, כאן משנים בהטמעה הדרגתית. לא, אני לא פועלת למנדטים שלי. אני פועלת למען המדינה. יש לך ילדים כאן לגדל ויש לך כאן אנשי תרבות ואנשי יצירה וסטודנטים שמסתכלים על התרבות למעלה ואומרים מה יש. הם יכולים עוד לנטוש את הכישרון שלהם בגלל שהם מתייאשים מהתקופה הזאת. אז אתה בעצם בא ואומר, כשאתה בא ואומר, היא, כבוד השרה, לא טיפלה בעצמה כמו שאני טיפלתי, זאת אומרת, אתה חושב שהיא מתנהלת ממצב, בלי כמובן להיכנס להבחנות פסיכולוגיות, פוסט-טראומטי? אני מתכוון להגיד בעדינות, שהיא נוקמת בהשפלת. היא לא הייתה נוקמת, היא הייתה מסתדרת ומטמיעה בעדינות. מתוך חוכמה, גם אינטלקטואלית וגם חוכמת חיים, את החזון שלה בתרבות, שהוא מוצדק כלפי עצמו. אני אמא שלי עיראקית. לא תחשבו שאני אשכנזי, האבא הונגרי.
טוב, אף אחד לא מושלם. מה? אף אחד לא מושלם, אתה אומר. כן, עכשיו אני אומר, הייתה משיגה המון, והציבור היה משיג, והמדינה הייתה משיגה המון. לא בכוח, לא בהתנאה. עכשיו, שאני לא אומר שלא היה פה מנדט של האשכנזות התל אביבית בשליטה על התרבות. אני לא אומר, יש בזה משהו. סגרו את השורות. אבל באופן כללי, השינוי צריך להיות אחרת. ואם אתה מטופל, כמו שאני משנה, אני מנסה לשנות על ידי התמאה לתודעה, ולא על ידי מריבה עם כל העולם. אבל אתה יודע, היא יכולה לבוא ולומר, תקשיב, היה פה, להבדיל וכפרפרזה, תרבותית, 70 שנות כיבוש, ולכן היא מנסה בקדנציה קצובת זמן, לבוא בדרכה, לנסות לפתוח את השורות, כי השורות נסגרו על כל מילה שלה, כולם יצאו נגדה חוצץ, גם ברטוריקה מאוד אלימה. אתה רוצה להגיד לי שהדרך היחידה להתגבר על האליטה הקלגסית, האשכנזית, התרבותית, היא במכות גרזן? אני בא ואומר, אולי דווקא האליטה לא הותירה בידי הברירה אחרת. אני הייתי נוהג אחרת. איך? הייתי נוהג אחרת. לא הייתי בא ואומר, קיבילי מת בכנס של פרסי האוסקר, או מה זה היה, לא זוכר בדיוק מה זה היה פרס שם, כי זה ישר, אחרי זה, מה שאתה לא תגיד, כבר לא שומעים. אם אתה רוצה, תגיד דברים בוטים, בסוף לפחות, וגם לא כאלה, קיבילי מת, כי זה בעצם לזרוק את כל הזה, את כל התינוק עם האמבטיה ועם התרבות. תגיד קודם כל את התזה שלך ברצינות אינטלקטואלית, ממושמעת, מדויקת, רצינית, ישמעו אותך. אל תקלל, אל תנזוף, אל תעליב, כי גם תלמיד בכיתה שאתה מקלל אותו, הוא לא שומע אותו. אתה בא ואומר במובן הזה, ואני רוצה לוודא שאני מבין נכון את מה שאתה אומר, בוא ניקח שרה אחרת בתוך הממשלה, שאין עוררין לגבי השפעתה, הרטוריקה היא אחרת, שרת המשפטים. אתה בא ואומר, דווקא במקום הזה, הנה דרך של מישהי שמטמיעה בדרכה ביתר עדינות את תפיסות עולמה? תראה, הבאת דוגמה מצוינת. היא באמת גם חכמה מאוד, שלא לדבר על זה שהיא יפה וזה עוזר, רק שהדס טייף לא בדרך אליי. אבל באופן כללי זה עוזר לחריזמה של האישיות הציבורית. אז רק אני פה במקרה הזה רק ארשה לעצמי בעדינות לשמור עליך, כשאתה אומר איילת שקד, השרה, שהיא נעימת מראה, אתה גם יכול לבוא ולומר בהקשר הזה שבנימין נתניהו או דונלד טראמפ הם גם נעימי מראה ועוברים מסך היטב. לא, אבל יש את כל הצירופים הנכונים, חוכמה, גם אינטלקטואלית, היא מתמודדת עם שאלות, עם עניינים, גם חוכמת חיים, גם נחישות, וגם יופי, שהיופי הזה עוזר לשמוע מה שהיא אומרת. אבל זה, אתה יודע, זה כבר למדור אחר. כן, חוץ המיינסק, כמו שאומרים ביידיש. זה לא למדורים שלנו. עכשיו, באופן כללי, אבל מה? תתפלא לומר, אני אתפלא להגיד לך שהיא לא פחות מסוכנת. זאת אומרת, היא יותר מסוכנת בגלל זה, בגלל שמה שהיא רוצה לעשות, השינוי בהתמעה של הרכב בית המשפט, כל הכבוד לו. יופי. אבל בעיקרון, וכאן אני רוצה לזקק, אני באתי לזקק, לא נגב לכם את הדמעות, אלא לזקק לכם את הדמעות. שמה שקורה הוא שאם ישפיטו את הריבון ישפיט את הרשות השופטת, וימחק ויחסם בחופש שלה, אנחנו בעדינות, בפשיזם זוחל עד מזדקר. למה? מפני שאם היועצים המשפטיים של השרים יבחרו אותם השרים, ואם את היועץ המשפטי של הממשלה תבחר הממשלה ולא יהיו לו סוברניות חופשית להחליט, מה שעכשיו קורה מנדלבליט וזה, אתה שומע בעתיקים של נתניהו, למה הם מסחבים, מדוע הם מסחבים, לא יודע, לאלוהים הפתרונים או לצופים, אבל באופן כללי זה מסוכן מאוד. זה מסוכן, פגיעה בקריסטליות של חופש בית המשפט בכל הדרגים, מאוד מאוד מסוכן. יגידו לך, זה שופטי בית משפט עליון שעבר, וגם קיימים, וגם חוגים של פרופסורים, קרמניצר, אני לא מדבר כבר על חוק הלאום, זה כבר סיפור אחר. אז אתה בעצם אמנון ארגמן רוטשילד בא ואומר דבר כזה, ופה אתה מותח קו בין שתי המיניסטריות, ואתה בא ואומר, אפשר לגדל את התינוק, אבל להיזהר לו לשטוף אותו עם האסלה, תנו לו את החופש, את העצמאות שהוא נדרש, בין אם זה הממסד המשפטי ובית המשפט העליון, וגם אם מדובר בצמרת הכותבים, התסריטאים, הבימאים, תנו את החופש שהוא מה שנקרא
בלב נשמת המדינה. זה ברור, אבל מה שיותר חשוב לי להגיד לדוגמה של... תראה, מי הציל את כבודה של עם ישראל במשפט עזריה? שופטי בית המשפט הצבאי הנעלים והנאורים, שנתנו לשדר אפילו כמעט בשידור ישיר את 4 שעות המשפט, שפינצטה פינצטה חקרו את הנושא, מה שלא עשו הפוליטיקאים שחיכבו את עזריה, מה שלא עשו כל מקורביו, מה שלא עשו על הפמיליה ומה שלא עשו העדר ההמוני. זה פשוט היה בניגוד לכל כללי צהל, וזה יכול להרוס את צהל מבפנים, המחבל פחות מעניין אותי. אתה יורה 11 דקות אחרי שנגברה כל ההילולה, והבן אדם כבר שוכב, ואתה בעצם יורה בו מתוך גחמה אישית שלך ושל סביבתך, זה בכלל לא שייך לצבא ולחייל. ועכשיו מעבירים אותו בישראל היום, כאילו הוא כוכב תרבות. אז מה עשית? שינית את כל כללי המשחק של האליטה. אומרים כל הפובליציסטים הימניים, לאליטה הקיימת קשה להסתגל להחלפת האליטות. לכן הם מתמרמרים, לכן הם בועטים. אבל אליטה צריכה להיות אליטה באשר היא. קודם כל היא צריכה להיות אליטה. אז אני רוצה לשאול את כל תושבי ישראל, עכשיו אתם רואים עם אליטה בהנהגה? אם אני אפרט לכם אחד אחד שזה לא כרגע מענייני, זה לא העיקר, אז אתם תתביישו לדבר איתי. למה הכוונה במדויק? הכוונה במדויק שלא חשוב אם זה אליטה מהשמאל או אליטה מימין. תראה, הליכוד של פעם, מרידור וארנס וארליך ו... בני בגין. ובגין. היה כבוד הדרי. מה יש היום? אני לא רוצה לרדת לשמות. כי הדיון הזה הוא פומבי והוא דעד. אני תפקידי לדבר על ההגות העקרונית. אני לא בא לרחל על אחד אחד, אבל המבין שיבין. ומה שקורה כאן, שהסיפור הזה שאני קורא בעיתונות הפובליציסטית, ואני קורא את כל העיתונים כמעט, שהתחלפה פה אליטה, עוד אליטה כזאת ועבדנו. אמנון ארגמן רוטשטיין עם המילים החמות והיוקדות הללו עוד בכנס בלי נדר 4 בנובמבר באוניברסיטת בן גוריון בדרום. אתה על הבמה יחד עם צמרת של אנשי השפעה בפוליטיקה הישראלית. אני רוצה להגיד לך המון המון תודה על המפגש הזה, וכמו שאומרים אצלנו, יישארו עמנו, כי אנחנו כאן בסדרה של מפגשים פורסים מניפה עם תפיסות קצת אחרות שמאתגרות את ה... פוליטיקה ואת המדיניות של ישראל 2018. תודה רבה לך. תודה גם לך, נתנאל. אתה פשוט מדובב אותי יותר מהמדובבים הגדולים בעולם. תודה לך.